פעם ביקשו תלמידי הבעל שם טוב הקדוש, אמרו לו, כבוד הרב, תראה לנו משהו פלאי. תראה לנו דבר פלא. אמר, אין בעיה, אני אראה לכם בתנאי אחד. כשאתם תראו את זה, אל תצחקו. ככה אמר להם, אל תצחקו. פעם אחת בליל שבת קודש, שהיו בבית הכנסת, הראה להם הבעל שם טוב הקדוש, איש עני ואביון, שהיה מתפלל בהתלהבות ובשמחה גדולה. אחרי התפילה, ברך האיש העני בשמחה, גוד שבס, שבת שלום. כל אחד מהמתפללים, ולפי הפנים שלו והפרצוף שלו, היה נראה שהוא נמצא בשמחה. כשיצא האיש ללכת לבית שלו, הבעל שם טוב והתלמידים עקבו אחר, אמר להם בואו איתי. אז הם עקבו אחריו בשקט. כשנכנס האיש לביתו, הבעל שם טוב והתלמידים שלו הסתתרו מאחורי הדלת, כי הייתה פתוחה למחצה. אז הם ראו מה עושה, הסתכלו לתוך הבית, וראו שולחן, ועליו דולקים נרות קטנים, ואישה, אשתו, שלובשת שמלה בלויה מסכנה, גם היא ענייה, כשנכנס האיש לבית, אמר, שבת שלום אשתי! האישה ענתה, שבת שלום לך בעלי היקר. אחרי אמירת שלום עליכם, ככה בשמחה ובשיר, ברחבת הדעת, אמר האיש לאשתו, תני לי את היין ונקיים, זכור את יום השבת לקודשו, זוכרו על היין, תני לי את היין, יאללה נעשה קידוש, נקיים את המצווה. הניחה האישה שתי חלות על השולחן במקום יין, ואמרה לו, מחמד לבבי ונפשי, הלילה אתה תקדש על הפת, אין לנו יין. ענה האיש בכל ענות שמחה, כן, כן, אשתי אין בעיה, נקדש על הפת, ואנחנו נאכל אותו והוא יהיה לנו ערב לחיקנו כמו יין טוב. אין בעיה, נעשה קידוש על הפת. ענה האיש, קידש האיש על הפת, ואמר לאשתו בפנים שמחות, עכשיו, אשתי היקרה, בבקשה, תגישי לי את החריימה, תגישי לי את הדגים המרוקאים, את המנה של הדגים, עכשיו ערב שבת, שהטעם שלהם, שאת מכינה אותם, טעמם כטעם גן עדן, ועכשיו נקיים מצוות עונג שבת, עונג קראת על השבת. הביא האישה קערה מלאה בפולים, פולים. נתנה לו קצת בצלחת, לקחה גם כף לעצמה ואמרה, בעלי היקר, תאכל וינעם לך, ויהי רצון שטעם הפולים יהיה בפה שלך כמו טעם של דגים טובים. אכל האיש תפולים, בשמחה, וואו, איזה, יש לו עכשיו לברק פה לפניו, יש לו איזה דג דניס, כאילו הוא אוכל פולים, כאילו הוא אוכל עכשיו איזה דג דניס. הפנים שלו היו מהירות, כאילו עכשיו הוא אוכל מעדני מלאכים. אמר לעצמו, ברוך השם, שלא חסר לנו כלום. לכבוד שבת, הוא אוכל פולים ואומר לא חסר לנו כלום, לכבוד שבת המלכה לקיים מה שנאמר, טעם השבת ומעין עולם הבא, שבת זה יום שכולו טוב, איזה תענוג, איזה שולחן יש לנו. אחרי ששר זמירות שבת, שר זמירות שבת כי יש מירה שבת, שר בר יוחאי, שר הכל בשמחה, פתח את הפה שלו ואמר, אשתי אשת החיל, עכשיו אחרי שזה, עשינו הפסקה, תגישי בבקשה את המרק, המרק הטוב שאת מכינה, תגישי אותו. עוד פעם לקחה כף של פולים, נתנה לו וכף אחד לעצמה, ואמרה לו, בעלי היקר, תאכל וינעם לך. ואל נאמר חלילה שיחסרנו את נפשותנו מאכול בשבת קודש מעדנים טעימים. אכל האיש תפולים בחשק גדול, ואז הוא אומר, אשתי, איזה מרק, אפלה בפלא, איזה טעם. הוא מתוק בפי כמו דבש ונופת סופים. ממש טעים. טוב טעמו כברבורים אבוסים. איי, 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 מעדני מלאכים. זה כמו כבד אווז, הוא אומר לה. מה זה? זה מרק. היי, יום שבתון אין לשכוח. איזה יום, איזה תענוג. אחרי שנתנה לו כף שלישית, עכשיו בפעם השלישית, הוא אומר לה, עכשיו סיימתי את המרק, תביא את הבשר, תביא את האסדו שיחד. יאללה, תביא אותו. מה עושה? עוד פעם. פולים, כף שלישית של פולים. ואחרי זה, אומר לה, תביא את הכינוח. במקום כינוח, כף רביעית של פולים. רק פולים אוכלים. האיש כבר היה, זהו, שיקור. שיקור מתענוג ושמחה. אמר, השתבר שם, או, איזה בשר! איזה כינוחים! והכל פולים. והוא ברצינות, הוא שמח עם אשתו והכל. הוא מתחיל לשיר, צומי שלא אכלנו, ברך הוא אמוני, או, איזה שפע ריבונו של עולם, תודה רבה. לא חיסרת מאיתנו כלום. יש לנו יין, יש לנו בשר, יש לנו דגים, טעמנו הכל, טעמו כטעם גן עדן. אחרי שנגמר הסעודה, הוא פתח ואמר לאשתו, עכשיו רעייתי, עכשיו אחרי שאכלנו ושמחנו ושרנו, בואי נרקוד לכבוד שבת המלכה. עכשיו בואי נרקוד, בואי נתחיל לרקוד לכבוד שבת המלכה. קם ויצא במחול, עכשיו הוא מתחיל לשיר, אשרנו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו, רוקד עם אשתו, אחרי 4 צלוחיות של פולים. אתם יודעים מה הלך שם, מלחמת העולם השלישית הלך שם אחרי כל כך הרבה פולים. והם רוקדים, הם רוקדים ומפגיזים. אחרי, כיוון שהתלמידים ראו את זה, מה עשו? התפוצצו מצחוק. צחקו, מה זה מצחיק? מה הוא משוגע זה? צחקו. אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, אני הזהרתי אתכם.
אתם רציתם לראות דבר פלא, נכון? ואני הזהרתי אתכם שאתם לא תצחקו, ואתם הבטחתם לי שאתם לא תצחקו, בגלל שלא עמדתם בהבטחה שלכם, נתקפח חלקכם, ואתם לא תוכלו עוד לקבל את המתנה שרציתי לתת לכם. לאחר שתסתכלו בעונג, לאחר שאתם הסתכלתם בעונג השבת הזה של אני ואתם צחקתם, אני רציתי לתת לכם מתנה, עכשיו אתם לא יכולים לקבל אותה. אז אנו לא תלמידים, אוי ואבוי, אבל לפחות תגיד לנו רבנו מה המתנה שרצית לנו, לתת לנו. אנחנו רוצים לדעת מה הפסדנו, אבוי לנו שצחקנו, אתה צודק, אבל מה הפסדנו? הבעל שם טוב אמר להם, בקשתי הייתה לזכות אתכם במתנה, שגם אתם תגיעו למדרגה של אותו אני לשמוח. לא במעדני השבת ובמטעמים שלה, לשמוח בשבת בעצמה. רציתי לברך אתכם שגם אתם תראו איזה מאושר הוא. מה יש לו? אין לו כלום. אבל איזה עושר? על מה יש לו את העושר? על השבת בעצמה. יש מישהו כזה בעולם? אתם כאלה? בוודאי שלא. רציתי לתת לכם את המתנה. ברגע שצחקתם עליו, אתם איבדתם את המתנה הזאת. לא יכול לתת לכם את המתנה הזאת. ירצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש, שכן בעדנו ובעד ישראל לכם.